בהרבה מאוד מצבים בזירה הבינלאומית, מדינה נדרשת לפעול אחרי שמדינה אחרת כבר קיבלה החלטה. הבעיה שלנו שהרבה מאוד פעמים המדינה הזאת לא יודעת בוודאות, המדינה שצריכה עכשיו לפעול, מה בדיוק עשתה המדינה שפעלה לפניה. היא יודעת שהגיע תורה לבחור, והיא גם יודעת בדיוק אילו אפשרויות עומדות בפניה, אבל היא לא יודעת באיזה מצב אסטרטגי נמצאת. היא לא יודעת מה עשתה המדינה שפעלה לפניה, וכל פעולה כזאת תוביל למצב אסטרטגי אחר. המצב הזה הוא לא רק מוכר מאוד במציאות, וההיסטוריה מלאה בסיפורים מדהימים בנושא, אלא שגם הוא מופיע בצורה די מדהימה במודלים הפשוטים שאנחנו עוסקים בהם היום בתורת המשחקים, ואני חושב שזה אחד הדברים המגניבים ביותר שאתם יכולים להתעכל בהם היום. אז יאללה, בוא נראה איך הטריק המגניב הזה עובד. בואו נחשוב על המצב הבא. אני רוצה לקחת אתכם כרגע ל-1941. סטלין צריך לקבל החלטה. להיערך או לא להיערך לתקיפה של גרמניה. נאמר, וגרמניה יודעת שאם סטלין נערך, אז היא כמובן עדיף לה באופן חד משמעי לא לתקוף. נניח, אוקיי? היסטורית אפשר להתווכח על זה מאוד, אבל נניח וזה המצב, ונניח שזה קורה כרגע. למרות שיכול להיות שאחרי מה שקורה בצרפת ואחרי התקופה של הבליצקריג, ייתכן מאוד שזה לא בדיוק המצב, אבל נניח שזה מה שקורה. אוקיי. ואם ברית המועצות לא ערוכה למלחמה, אז גרמניה מעדיפה כמובן לתקוף. נכון, במצב שבו גרמניה תוקפת כשהיא לא ערוכה היא מקבלת 3, במצב שבו היא לא תוקפת כשהיא לא ערוכה היא לא מקבלת כלום, כן? וברית המועצות נגיד תקבל 2 בגלל שהעלויות שלה קצת יותר נמוכות כרגע, היא לא נערכה למלחמה. היא יכולה להשקיע הרבה מאוד כסף בתיאורים נוספים, והיא יכולה לעשות הרבה מאוד דברים מעניינים עם הכסף הזה. אבל, מה יקרה אם גרמניה לא יודעת אם ברית המועצות נערכה למלחמה? מה יקרה אם גרמניה לא יודעת אם סטלין מקשיב לשולנברג ולזורגה, והוא יודע שהגרמנים הולכים לתקוף והוא צריך להיערך למלחמה? מה יקרה אם סטלין הוא יותר ביסמרקי מהיטלר והוא חושב שגרמניה לא תפתח מלחמה בשתי חזיתות, היא לא תתקוף טרם היא מסיימת עם בריטניה? מה קורה אז? משהו אחר. כי כאן אנחנו לא יכולים לחזור ולפתור את המשחק הזה. כי קודם לכן, מה שעשינו, אם לא היה קבוצת המידע, היינו אומרים, אוקיי, נעשה אינדוקציה לאחור. גרמניה, במצב שברית המועצות ערוכה, עדיף לה כמובן לא לתקוף. 0 עדיף על 1. 0 עדיף על מינוס 1. זה קצת אריתמטית נשמע הגיוני יותר, האמת. 0 עדיף על מינוס 1. ובמקרה השני, נמשיך את אותה שיטה, אז נאמר ברור שלגרמניה עדיף לתקוף. 3 עדיף על 0. ברית המועצות מסתכלת על התשלומים שלה ואומרת ככה, אוקיי, אם אני בוחרת בארוחה אני מקבלת 0, אם אני בוחרת בלא ארוחה אני מקבלת מינוס 2, עדיף לי להיערך. מאוד פשוט, פתרנו את המשחק, מאוד פשוט. אבל, מה קורה אם אנחנו לא יודעים, אם גרמניה לא יודעת, סליחה. מה קורה אם גרמניה לא יודעת? במצב הזה, אנחנו לא יכולים לפתור ככה סתם את המשחק. יש לנו בעיה קשה מאוד. כאשר השחקן לא יודע באיזה צומת הוא נמצא, אם גרמניה נמצאת כאן או גרמניה נמצאת כאן, אנחנו לא יכולים לעשות אינדוקציה לאחור. הוא לא יכול לבחור פעולה אחרת בכל צומת, כי הוא לא יודע איפה הוא נמצא. מבחינתו זה בדיוק אותה נקודת החלטה. ולכן אנחנו צריכים לעשות טריק מאוד מגניב, והטריק הזה צריך לכלול את המושג של תת משחק. מהו תת משחק? תת משחק הוא חלק מתוך משחק בצורה רחבה, העץ החלטות שלנו, העץ משחק שלנו, שמתחיל בצומת החלטה מסוים, ומכיל את כל המשך המשחק מאותו צומת ועד התשלומים הסופיים. זו לא הגדרה מדויקת, אבל זה מספיק לנו כרגע. אז נניח בוא נסתכל על זה ככה. אנחנו כאן מתחילים מאיזשהו נקודת החלטה, מצומת החלטה, ונאמר שהתת משחק, כאן יש לנו תת משחק. וגם כאן יש לנו תת משחק.
סליחו לי על הציורים הנפלאים. והאמת שגם זה תת משחק, למעשה כל המשחק הוא סאב גיים, אבל הוא לא פרופר סאב גיים. אוקיי? תנאי חשוב נוסף וקטן, זה שבעצם הוא כולל את כל המשך המשחק מאותו צומת, אבל הוא לא יכול לחתוך קבוצת מידע. קבוצת מידע זה מה שאמרנו כרגע. קבוצת מידע זה למעשה הדבר המגניב הבא. לזה קראנו קבוצת מידע. קבוצת מידע היא אוסף של צמתי החלטה של אותו שחקן, שבהם עומדות בפניו אותן פעולות אפשריות. והשחקן כמובן לא יודע באיזה צומת מתוכם הוא נמצא. יש כמה תנאים חשובים. הראשון זה שכמובן כל הצמתים בקבוצת המידע חייבים להיות של אותו שחקן, וכמובן שבכל הצמתים חייבות להיות אותן אפשרויות, אחרת הוא ידע בדיוק איפה הוא נמצא. אז לא יכול להיות למשל תת משחק שהוא חותך קבוצת מידע, זה פשוט לא יהיה תת משחק, זה לא הגיוני. Okay? אז אחרי שהבנו את המושג הזה של תת משחק, אנחנו יכולים להתקדם אל עבר הפתרון המדהים של הדבר הזה. לצורך כך, נסתכל על הדוגמה המדהימה הבאה. כאן יש לנו משחק פשוט, משחק מאוד פשוט. נתחיל ככה באגף הימני, בואו נפתור אותו אינדוקציה לאחור, מאוד פשוט. שחקן אחד בוחר בין Q ל-P, די ברור, כן, הוא יבחר במצב הנוכחי, הוא בוחר ב-Q, כאן הוא מקבל 1 על פני 0, זה עדיף לו. ואם נלך לאגף השמאלי, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. כי שהשחקן לא יודע באיזה צומת הוא נמצא, אנחנו פשוט לא יכולים לעשות אינדוקציה לאחור רגילה. כי הוא לא יכול לבחור אחרת בכל צומת, מבחינתו זה בדיוק אותה נקודת החלטה. ובגלל זה אנחנו נצטרך להשתמש במושג של תת משחק. אנחנו בעצם נוכל לזהות את התת משחק שמתחיל אחרי M, ונפתור אותו. בגלל שבתוך התת משחק יש קבוצת מידע. ומה שקורה כאן זה דבר מדהים. כי בעצם אנחנו רואים כאן סוג של משחק, זה לא משחק סימולטני, כי השחקנים לא פועלים באותו זמן. אבל השחקן השני, אנחנו יכולים ממש להתייחס לזה כמו משחק בצורה אסטרטגית, כמו מטריצה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בעצם מה שאנחנו נחפש כאן שיווי משקל נש רגיל, נחפש מה התגובה הטובה ביותר של כל שחקן. אנחנו נחפש בעצם מצב שבו כל השחקנים מבצעים את התגובה הטובה ביותר. אז למשל, אם שחקן אחד בוחר ב-R, אוקיי? כלומר, אנחנו מתחילים מהסוף כאן. שחקן אחד בוחר ב-R ושחקן 2 בוחר ב-D. האם זו התגובה הטובה ביותר של שני השחקנים? בואו נבדוק. אם שחקן אחד בוחר ב-R, שחקן 2 באמת מעדיף לבחור ב-D. אבל אם שחקן 2 בוחר ב-D, שחקן אחד מעדיף לבחור ב-L, בגלל שב-L אם שחקן 2 בוחר ב-D הוא מקבל 3, וב-R אם שחקן 2 בוחר ב-D הוא מקבל 2, ולכן זה לא יכול להיות שיווי משקל נש רגיל. מה קורה כאן? אם שחקן אחד בוחר ב-R ושחקן 2 בוחר ב-U, אז זה כבר לא יכול להיות, מאחר ושחקן 2 מעדיף לבחור ב-D, אם שחקן אחד בוחר ב-R. אם שחקן אחד בוחר ב-L, ושחקן 2 בוחר ב-D, אז זה לא יכול להיות, בגלל שבמצב הנוכחי אנחנו רואים כבר משהו מעניין, ששני השחקנים יעדיפו את המצב של LU, מאחר ואם שחקן 2, אם שחקן אחד בוחר ב-L ושחקן 2 בוחר ב-U, אז באמת שחקן 2 מעדיף לבחור ב-U אם הוא בוחר ב-L, ושחקן אחד באמת מעדיף לבחור ב-L אם שחקן 2 בוחר ב-U. וזה מותיר אותנו, אוי ואבוי, זה מותיר אותנו, איזו קטסטרופה קרתה כאן עכשיו, זה מותיר אותנו עם המצב הזה, שבו שחקן אחד יבחור ב-L ושחקן 2 יבחר ב-U. למעשה, את כל מה שעשיתי כרגע אפשר לייצג ממש ככה. כלומר, היינו יכולים לפתור את זה בתור מטריצה, לקחת את התת משחק הזה ולהפוך אותו למשחק בצורה אסטרטגית. זה מדהים, נכון? יש כאן מצב שבו המטריצה היא לא תראה לנו שיש מידע לא מושלם, כלומר שהשחקן השני כאן לא יודע בדיוק מה השחקן הראשון עשה קודם, באיזה צומת הוא נמצא, כי אין בה צמתים וקבוצות מידע. אבל בעצם המשחק הסימולטני שהמטריצה מייצגת, הוא משחק עם מידע מלא,
אבל הוא מושלם, ואנחנו נגיע לזה, אבל זה ממש מגניב, הקונספט הזה. אגב, יכול להיות בהרבה מאוד מקרים, שאנחנו נראה מצב שבו באמת נבודד איזשהו תת משחק, ואנחנו נראה שלא יהיה בו שיווי משקל נש טהור למשל, וזה בסדר, כי כמו שאנחנו מכירים כבר, ג'ון נש הגדול הראה לנו שבכל משחק סופי בצורה אסטרטגית, חייב להיות לפחות שיווי משקל אחד, אם אנחנו מרשים אסטרטגיות מעורבות. אוקיי, אז בואו נראה בסוף של דבר מה שחקן אחד בוחר. הרי כאן בפרופיל הזה הוא מקבל, אם הוא בוחר ב-N, ואז הוא בוחר ב-Q, אז במסלול הזה בעצם, אז הוא מקבל 1. ואם הוא בוחר במסלול של M, L, אז הוא מקבל כאן 4. אז די ברור שהוא הולך לבחור במסלול של בחירה ב-M. אז בעצם פרופיל האסטרטגיות שאנחנו מקבלים כאן בסופו של דבר, הוא פרופיל מאוד מעניין, תסתכלו על זה. בעצם שחקן אחד בוחר ב-M, שחקן אחד בוחר ב-L, אבל גם שחקן אחד בוחר ב-Q, וזו נקודה מעניינת שאני ארצה להרחיב בה. ושחקן 2 בוחר ב-U, כי שחקן 2 בעצם בוחר כאן רק פעם אחת. וכאן הגענו לשיווי משקל תת משחקי משוכלל. אבל למה אני רשמתי כאן Q? כלומר, זה די ברור שאם שחקן אחד בוחר ב-M, המשחק לא הולך להגיע ל-Q. אז למה זה פרופיל האסטרטגיות? זה נוגע בדיוק להבדל בין פעולה לבין אסטרטגיה. זו הבחנה מאוד חשובה. כי כאן יש פעולה למשל. פעולה היא בחירה בצומת מסוים. אבל אסטרטגיה היא משהו אחר. אסטרטגיה היא בעצם תוכנית פעולה מלאה. היא שואלת מה השחקן יעשה בכל מצב שייתכן בכלל שהוא יצטרך לשחק. כלומר, כאן זו צומת. כאן זה צומת. עברית. כאן זה צומת. השחקן אחד יכול לבחור M, יכול לבחור ב-N, לכן הוא בוחר ב-M. וגם כאן זה צומת, וייתכן שהוא יצטרך לשחק שם. ולכן, כאן הוא בוחר ב-Q, ולכן זה פרופיל אסטרטגיות מנצח. אגב, סתם הערה, אם זה רק יבלבל אתכם, אז אין צורך, אבל תיאורטית, לא רק תיאורטית, כן? יכול להיות גם שיווי משקל נש רגיל, שהוא לא יהיה משוכלל, אם אנחנו נחליף את ה-Q כאן ב-P. בגלל שבעצם המשוכלל, שיווי משקל נש מושלם בתתי משחקים, הוא דורש רציונליות גם בתתי משחקים שלא יתממשו בפועל. כלומר, כאן חייב להיות רציונלי, וזה לא יכול להיות הגיוני שהוא בוחר ב-P. אבל כמובן שמבחינת נש רגיל זה לא חשוב, בגלל שהוא בודק רק אם כדאי לסטות מהפרופיל בתחילת המשחק. וזה דבר מעניין, זה דבר מאוד מעניין, אז בואו נראה קצת הגדרות טיפה יותר מעניינות. אנחנו יכולים לומר שפעולה היא בחירה נקודתית של שחקן בצומת החלטה מסוים, והאסטרטגיה היא תוכנית פעולה מלאה של שחקן, מה הוא יעשה בכל צומת החלטה שבו ייתכן שיגיע תורו לפעול. אוקיי, עכשיו נשאל משהו מעניין. מה קורה ברגע שאנחנו אספנו את הקבוצת מידע הזאת? ברגע שאספנו את הקבוצת מידע, אז בעצם הפכנו את המשחק הזה עם משחק עם מידע מושלם למשחק עם מידע מלא, אבל לא מושלם. מה זה אומר? בעצם, משחק עם מידע מלא שואל דבר פשוט. האם השחקנים יודעים את מבנה המשחק? האם הם יודעים מה התשלומים שיהיו בסוף? האם הם יודעים גם, למשל, הטיפוסים, אבל לזה נגיע בשלב יותר מאוחר, שנדבר על משחקים בייסיאנים. מידע מושלם שואל, האם השחקן שפועל יודע בדיוק באיזה צומת הוא נמצא? ולכן זה לא המצב כאן. אבל כאן השחקנים כן מכירים את המשחק. אבל יש כאן שחקן שפועל שלא יודע איזה היסטוריה התממשה. ולכן זה משחק עם מידע מלא אבל לא מושלם. משחק עם מידע מלא הוא יהיה משחק שבו כל השחקנים מכירים את מבנה המשחק, מי השחקנים, אילו אסטרטגיות עומדות בפני כל אחד, ומה התשלומים של כל שחקן בכל תוצאה. משחק עם מידע לא מלא, הוא משחק שבו לפחות אחד השחקנים אינו יודע משהו מהותי על מבנה המשחק. למשל, מה הטיפוס של השחקן השני, מה היכולת שלו, מה העדפות שלו, או מה הם התשלומים שלו. אנחנו נגיע למשחקים
אם מידע חסר, בשלב מתקדם יותר, זה כמובן הנושא לטעמי המרתק ביותר שאנחנו נוכל לגעת בו בתורת המשחקים. ומשחק עם מידע מושלם, שעברנו על זה כרגע, זה מצב שבו בכל נקודת החלטה, השחקן שפועל יודע בדיוק באיזה צומת הוא נמצא, כלומר הוא יודע את ההיסטוריה של המשחק עד לאותו רגע, ומידע לא מושלם, משחק שבו לפחות בנקודת החלטה אחת, השחקן שפועל אינו יודע בדיוק באיזה צומת הוא נמצא. וזה מעניין. כאן אנחנו למשל יכולים לעשות משהו מגניב שכבר עשינו אותו, שבעצם להציג את המשחק עם מידע מלא אבל לא מושלם הזה, כמטריצה, ובעצם להפוך את המצב הזה למשחק סימולטני, למרות שכאן זה לא בדיוק משחק סימולטני, בגלל שכן יש לנו שחקן שפועל קודם, והשחקן השני מגיב, אבל אנחנו כמובן לא יודעים. וזה, השחקן השני כמובן לא יודע מה השחקן קודם עשה, ולכן זה מאוד מגניב. עוד הנחה האחרונה שאיתה נסיים, זה הנחה שנקראת Perfect Recall. סתם הנחה מגניבה שאני רוצה לסיים איתה, ובגלל שמדובר בפרופסור אריאל רובינשטיין, שיכול להיות ששווה להזכיר אותו, אז כך. הנחת ה-Perfect Recall תניח שהשחקנים זוכרים את הפעולות של עצמם. כלומר, הם זוכרים את הפעולות שהם עצמם ביצעו, וכמובן את המידע שהיה להם קודם. משחק עם מידע לא מושלם, הוא מוביל לבעיות ממש מעניינות, של רובינשטיין כבר שכחתי איך קוראים לבחור שהוא עבד איתו, אבל אתם אולי תכירו את הדוגמה של הנהג השכחן, כלומר, זה גורם לתוצאות מורכבות, שבהן השחקן יכול לא לזכור את ההיסטוריה של ההחלטות שלו, וזה ממש מגניב, אבל אנחנו לא ניגע בזה. אבל סתם דוגמה, זה נגיד כאן. נגיד אם היינו הופכים את המשחק שלנו למצב שבו נגיד ברית המועצות צריכה לפעול פעמיים, נגיד נעזוב את גרמניה, אבל ברית המועצות לא זוכרת, באמת שעם כמות האלכוהול שהיו במלחמת העולם השנייה זה די הגיוני, בייחוד עם הרוסים, אז נניח שזה הגיוני, שבאמת ברית המועצות לא זוכרת מה היא עשתה קודם, וזה מוביל לבעיות מאוד מעניינות, וזה כמובן נעשה רלוונטי בעיקר שהשחקן עשוי לפעול יותר מפעם אחת, כן, אחרת אנחנו במצב אחר. זה הכל היום, זה היה פרק מרתק, זה היה פרק שיגיע לשני אנשים, אם אתם אחד מהם, הרווחתם. בעזרת השם, אנחנו נמשיך לעסוק בתורת המשחקים, אהבתנו הגדולה, ואנחנו נמשיך בעשייה המבורכת. תודה רבה לכולם.